כאילו, תקרב אליה? אם אני אעשה זום, האיכות תרד. כאילו, יש איכות עכשיו, אבל... את יודעת, זה העיקרון. אם מישהו לא מבין את הוידאו, הבניין פה בדיוק 20 מטר ממולי. מול החדר שלי, בדיוק. והבחורה הסרוטה הזאת רוקדת למעני כל ערב. היא רואה שאני מצלם ולא עושה כלום. מטומטמת כזאת, אלוהים, היא באמת מטומטמת. איפה היא נעלמה פתאום? חזרה. הופה, הנה, היא שוב. שימי לב. שימי לב. אני עד כדי כך מושך?